הבית שלנו השתנה בזמן האחרון. זאת אומרת, הוא כבר לא רק הבית שלנו, הוא המשרד שלנו, הוא בית הספר, אם אפשר לקרוא לזה בית ספר. הוא המקום לעשות בו טיול קצר. הבית שלנו הוא חדר הכושר, הוא גם חיק הטבע. הוא המקום שבו למדנו להגן על עצמנו, במיוחד בתקופה כזאת, שהכל קורה בבית. אנחנו בקבוצת חוליות עושים הכל, כדי שבכל מה שקשור למערכות מים יהיה לכם שקט נפשי. כבר למעלה מ-70 שנה שאנחנו מתמחים בייצור של מערכות זרימה מתקדמות, אספקת מים, דלוחין, שפכים ותשתיות. כמו בכל זמן ובמיוחד בתקופה הזאת, אנחנו עושים הכל כדי שלא תרגישו אותנו. בכל בית, בכל רחבי העולם. חוליות בשביל השקט הנפשי שלך.